זה גיבור היום. זה גיבור היום. נבו כהן. נבו כהן. מעוצמה יהודית. תגיד, הייתה איזה פגישה חשאית סודית, נתניהו, בן גביר, מתי זה? לפני הבחירות, באיזה מוצאי שבת, היית שם? יום חמישי בלילה. כן. ומה היה? סוכם להרוג אותי? קודם כל שפו על המקורות. זו הייתה הפגישה שבעצם הכריעה את הבחירות. בימים הסמוכים, לפני הפגישה התחיל כיוונים של לנגוס ולנסות לשתות את עוצמה יהודית שהגיעה לספרות שאליהן היא הגיעה. כמה הייתם אז באמת? כמה הייתם? היינו סביב ה-13-14. לא 17, כמו שכבר התחילו רינונים. יכולנו להיות, לולא אותה פגישה. אז מה הוחלט בפגישה? מכיוון שהתחילו לנגוס בנו מכל מיני כיוונים, גם ישראל כאן ידידי, שתכף יספר השני המנדטים שהוא דאג שיחזרו לשס, אני באתי מאוד מיליטנטי לפגישה הזאת, ואמרתי שאנחנו עם תוכניות עבודה אופרטיביות, להביא אותנו מ-14 ל-17. ולכן? כאמור. אבל מכיוון שאיתמר הוא באמת מנהיג, באמת אחראי לא רק על ההצלחה שלו באופן אישי. הוא בא עם האקדח? הצלחתו, כל בסדר. הוא בא כדי להצליח עבור הגוף. מה סוכם? אני מסביר, אז אני מסביר. הפסקת אש טוטלית, מתרכזים בלהביא את מה שצריך להביא כדי שהגוש ינצח, גם אם זה עולה לנו בשלושה מנדטים שלא נקפוץ. אוקיי, אתה יודע מה, רגע, חשש בבעלה. במילה, לפני, במילה, שותך. זה לא עניין של שמרנות, זה עניין של סוגיות הליבה. בסוף הציבור הישראלי. היו בחירות על נושאים, אתה מסכים? לגמרי. בדיוק. לביטחון אישי. לא על אנשים. לביטחון אישי. וליבה זה מילה חשובה מאוד בקמפיין. ביטחון אישי ומשילות. בואו לא נתבלבל. כל הכבוד ליוקר המחיה ולשמרנות ולדמוגרפיה. זה הייתה ליבת הקמפיין. מה היית עושה? אני רוצה, במרץ? עזוב את המרץ. גם אותי מעניין, מה הוא היה עושה? אני אענה לך. אני שרוצה. אני רגע, אני אענה לעמית. כן. סוחרת נבו כהן. הבנתי, אוקיי. תגיד, כשהוא שולף אקדח, זה הוראה שלך או שזה אותנטי? קודם כל, איתמר לא מקבל שום הוראה. אוקיי, נתחיל בזה. ומראש הממשלה נתניהו יקבל הוראות? אתם מכירים את איתמר טוב ממני, אני מניח הוא לפחות ארוך לתקופה ארוכה ממני. השאלה אם הוא אותנטי או שהוא חכם? הוא אותנטי לחלוטין, דרך אגב, זה סוד קסמו, וזה הקהל מתחבר. כן. לאותנטיות. ובוא נראה אגב אם זה יחזיק. יש סיכוי שהוא יעלה בתור שר בט"פ להתפלל בהר הבית? יש סיכוי מוחלט שהוא יהיה שר בט"פ מצוין, שגם אתה בן תשמח. כן, ישראל. אני אגיד את התשובה. נבו, משפט סיום. בוא אני אנסה. היו דיבורים גם במהלך הקמפיין על קולות פריחים ועל שתייה ועל עוד מיני עניינים. בסוף 14 מנדטים, על סף ה-15, איתמר ייכנס לממשלה בתפקיד ביצועי משמעותי. הממשלה הזאת תוציא את זה. גם שר התיירות. זה ביצועי? ברוטציה. משמעותי, ביצועי ולטובת כל עם ישראל. חברים, זה היה מאוד מעניין. תודה רבה. תודה רבה לכם.